עונת המנגלים בפתח. עשיתי לו לכם סקירה שזה מוצר, גאדג'ט נחמד, שהזמנתי מאלי אקספרס, הזמנתי משני ספקים שונים, ושניהם למרבה הפלא הגיעו. מגיע ארוז כך. הרכבה די פשוטה, בסך הכל צינורית אלומיניום, ידית, כמסובבים, ונעושה רוח. אתם עושים מנגל פחמים, מאוד מעצבן וקשה לנפנף כל הזמן, זה פתרון פשוט, לא צריך לסובב את המנואלה הזאת. יותר מדי מהר, עושה איזשהו משאב אוויר מאוד אחיד, מסוים אני מניח לשלהב את הגחלים, לשלהב את האש. החיסרון היחידי של המוצר הזה, שהוא די מרעיש, אתם בטח שומעים את זה. נקרא את הרוח, הוא אכן עושה רוח. המוצר הזה עלה לי כ$3, $2.5 מאלי אקספרס. נראה די מסיבי, פלסטיק די חזק. העיקרון שבו עובד הוא מאוד פשוט. סך הכל מנואלה שמסובבת את הגלגל בפנים, שמחוברים עליו סנפירים, שדוחפים אוויר כאן מהצינורית. נחמד. בהצלחה במנגל הבא.